תודה רבה. אני רוצה להזכיר שהכנס הזה, הכנס הרביעי, שלפי הספירה שלי הוא החמישי של מערכת ההשכלה הגבוהה, הוא באמת כנס מיוחד במינו שמושיב את כולנו, את כל ראשי המוסדות להשכלה הגבוהה, את ראשי ות"ת, מל"ג, יחד, כאיברים באורגן אחד, וזו תחושה נהדרת. ישבתי בדרך כלל, כפי שצוין, בכיסאות האלה, עכשיו אני בכיוון הזה, אבל אני אישית רוצה להודות למנואל על היוזמה הזאת, שהוא התחיל עם כניסתו לתפקיד, ובמקרה יצא שהכנס השנה נפל ימים ספורים אחרי שסיימנו את עבודת הוועדה, ולכן חשבנו שיהיה נכון להציג את עיקרי המסקנות בכנס. אני מדגישה, המסקנות הוגשו לשרים שמינו את הוועדה רק ביום חמישי האחרון, זה ממש חם מהתנור. הוועדה קיימה 14 ישיבות, סך הכל אני ספרתי כ-80 שעות שישבנו יחד על המדוכה, ועוד הרבה מאוד שעות של כתיבה, ואני אנסה ב-29 דקות, אולי קצת פחות, לסכם את העיקרים, אבל ברור לחלוטין שמה שאני אצליח להעביר בדקות הספורות האלה, ומה שחברי הוועדה שהסכימו להשתתף בדיון שאחר כך יוסיפו, זה על קצה המזלג, ואני ממליצה לכל אחד ואחת מכם שמתעניין בחומר, להתעמק בדוח, ואני אחזור על זה אחר כך. ובכן, הוועדה שאנחנו מדברים עליה מונתה ביום שלישי לדצמבר שנה שעברה, ועל כתב המינוי חתומים ראש הממשלה, שר החינוך ושר האוצר. סך הכל הוועדה מנתה 11 חברים, הרשימה מופיעה כאן. רובם יושבים איתנו כאן, ואני רוצה להודות לכל אחד ואחת מהחברים, כי באמת, אני אתאר קצת יותר בהמשך המצגת, אבל הוועדה עבדה, היא לא באה עם פתרון בכיס, אלא היא עבדה בגיבוש פתרון שכל אחד מהחברים והחברות בוועדה, כל אחד מהמשתתפים תרם לתוצאה הסופית. כתב המינוי שאתם מכירים אותו, הוועדה החזיקה אתר אינטרנט פעיל בתוך אתר המל"ג ות"ת, שככל האפשר הציף חומרים מתוך הוועדה, גם את כתב המינוי. כתב המינוי, חברים וחברות, אני מציעה לקרוא אותו בזהירות, כי יש בו כמה דברים חשובים. כתב המינוי פותח באמת באמירה שהמטרה של הוועדה הייתה לחזק את מערכת ההשכלה הגבוהה ולשפר את תפקודה. חברים וחברות, האתגר לשפר מערכת טובה הוא הרבה יותר קשה מאשר לתקן מערכת מקולקלת. וכמו שאמר פרופסור טרכטנברג בסוף דבריו, יש לנו מערכת השכלה גבוהה מפוארת. יכולה להיות יותר טובה, אבל אנחנו צריכים לזכור כל הזמן שאנחנו לא במצב של משהו שצריך להקים יש מאין, אלא לשמור ולשפר, וכשהמערכת טובה, אז אפשר גם לקלקל. ובגלל הסיכון הזה שאפשר לקלקל, אנחנו קיבלנו על עצמנו את התפקיד בחיל ורעדה, והקדשנו הרבה מאוד מחשבה במהלך העבודה, איך באמת לשפר ולא לקלקל. כתב המינוי הגדיר לוועדה 3 ועדות, אבל אני הדגשתי בכחול את האמירה, שהיא אמירה מאוד חזקה. שימו לב, כתב המינוי שחתומים עליו ראש ממשלה, שר אוצר, שר חינוך, קיבל את האוטונומיה של המערכת ואת החופש האקדמי ומצוינות האקדמית בצורה אקסיומטית. כלומר, הוא לא אמר אם, אלא הוא אמר צריך לשמור על זה. זו אמירה מאוד חזקה שאני חושבת שחשוב וטוב שהיא באמת בבסיס כתב המינוי, אבל הוא הציג אתגר לא פשוט, כי הוא אומר מצד אחד, כן, הממנים עלינו קיבלו את זה כאקסיומה, שהמערכת צריכה להיות אוטונומית, אבל בד בבד הם מצפים מהמערכת שתביא לידי ביטוי גם מדיניות ממשלה וצרכים לאומיים, והאתגר למצוא את האיזון היה אתגר לא פשוט. אני רוצה להדגיש עוד נקודה מתוך כתב המינוי. בעצם הוועדה התבקשה לבחון את הממשק ולהציע הצעות. על פניו, אם קוראים בעיון את כתב המינוי, הוועדה יכלה להגיד בחנו, אי אפשר לעשות משהו יותר טוב ממה שקיים עכשיו, אנחנו הולכים הביתה. כלומר, לא הכתיבו לנו תעשו רפורמה, אלא אמרו תבחנו. אז בחנו, בחנו בעיון, ובכל זאת בחרנו באופציה כן להציע הצעה, ולא להגיד תודה רבה, מה שזה הכי טוב שיש, כי כפי שרמז מנואל,
גילינו שהמערכת כן יכולה להשתפר וכן יש בה סכנות. חלק מהיושבים כאן מכירים את חלקם, אני אדגיש את זה קצת יותר. כל אחד מחברי וחברות הוועדה קיבל על עצמו את כתב המינוי ברגע שהסכמנו להתמנות וישבנו לעבוד ברצינות, במרץ ובתחושת אחריות מאוד כבדה. אז אני אזכור מאוד בקצרה את המצב הקיים, אתם מכירים אותו, אבל השקף הראשון ששמתי כאן על המסך זה שקף שבעצם אומר יש לנו שלושה מוסדות, יש את הממשלה, יש את מל"ג ויש את ות"ת, יש המון ממשקים פונקציונליים ביניהם. הגרף הזה נראה מסובך, ואכן זה מסובך, כן? הממשקים הם ממשקים פונקציונליים, חלקם על הנייר, מעוגנים על ידי החלטות ממשלה או על ידי החוק או על ידי תקדימי פעולה, חלקם שמתי בקו מקווקו כי באופן תיאורטי הם צריכים לפעול אבל באופן מעשי הם לא פועלים, אבל זה פחות או יותר התיאור של היום שהוא נראה מורכב. מורכב ולא בטוח שהאיזונים הקיימים בתוכו הם מספיקים. מעבר לזה, בתוך כל המערכת המורכבת הזאת יש גם בני אדם, יש את שר החינוך שהוא יושב בתוך הממשלה והוא גם יו"ר המל"ג, יש את המל"ג שבתוך המל"ג יושב לאורך כל השנים סגן יושב ראש המל"ג שעושה את העבודה השוטפת פחות או יותר, יש את ות"ת עם יו"ר ות"ת ויש את התאגיד הזה, התאגיד העצמאי של מל"ג ות"ת שבתוכו יש גם מנכ"ל. כל מערכת היחסים בין כל הגופים האלה הייתה מאוד, כפי שכולכם או רובכם יודעים, תלוית אנשים. היו שנים שהיו מתחים, היו שנים כמו שפרופסור טרכטנברג תיאר, ואנחנו באמת מרגישים את זה בתקופה האחרונה, שעל בסיס פרסונלי הדברים מתנהלים כשורה, ואם יכולנו להקפיא את המצב הנוכחי ולהגיד כך יהיה בעתיד דיינו, אבל אי אפשר לבנות מערכת לשנים, לעתיד, שהיא מבוססת על מקריות, איזה בני אדם משרתים במערכת. אז כאמור, מערכת המשילות של ההשכלה הגבוהה היא מערכת ביניים בין הריבון, הממשלה והכנסת, לבין המוסדות להשכלה גבוהה. נכון להיום היא הייתה מורכבת משני גופים, המל"ג שנוצר בחוק מ-1958, הוות"ת שנוצרה בהחלטת ממשלה מ-77, שהם יושבים יחד באותו תאגיד, באותו גוף, עם מנכ"ל, עם עובדים, מערכת קצת מסובכת. מה הבעיות העיקריות במצב הקיים? אני כתבתי חלק, אני מניחה שכל אחד ואחת מכם שמכירים את המערכת יוכלו להוסיף על הרשימה. אני התחלתי את הרשימה שלי באמירה פוליטיזציה מול מדיניות. זאת אומרת, אנחנו בדרך כלל אומרים פוליטיזציה עם קונוטציה קצת שלילית, מדיניות עם אמירה קצת יותר חיובית. נכון להיום או עד היום, מצד אחד לשר הייתה אפשרות להשפיע, השפעה ישירה על המערכת, גם בנושא מדיניות, אבל גם בנושאים של פוליטיזציה, אולי פחות לגיטימית, אבל מצד שני לממשלה הייתה תחושת חוסר ודאות ביכולתה ליישם מדיניות לגיטימית. וזה יצר איזשהו אי בהירות, או נקרא לזה מתח בין שני הדברים. נושא השני שכתבתי חיכוך, היו בעיות בהגדרת הממשקים וחלוקת הסמכויות בין ות"ת, מל"ג, ממשלה, והבעיות האלה גרמו מצד אחד לכפילויות, מצד שני לחוסרים, בוודאי לפגיעה ביעילות והרבה פעמים גם למתחים. במידה מסוימת המערכת הקיימת היא סמיכת תלאים. ממשלה הייתה קיימת, אחר כך מל"ג, אחר כך ות"ת, והרבה דברים נוסדו בכוח הרגלים ולא בהבדלים מאוד ברורים. חוסר התאמה בין סמכות לאחריות, חלוקת התפקידים ויחסי הכפיפות בין ראשי המערכת לא היו מוגדרים לחלוטין, ולא תמיד מי שהיה לו הסמכות גם הייתה לו אחריות, ולהפך. היה פער די גדול בין תיאוריה ופרקטיקה, המל"ג לפי חוק היה צריך להיות אחראי על התכנון למשל וגם על מדיניות, אבל הרבה פעמים הוא לא הגיע לעסוק בזה בכלל בגלל הצורך השוטף לטפל במאות תוכניות לימוד שעמדו על שולחן המל"ג. האוטונומיה, אותה אוטונומיה שהזכרתי בתחילת דבריי, האוטונומיה המקודשת הייתה ועדיין חברים וחברות אוטונומיה שבירה. העצמאות של ות"ת, אותה החלטה 666 המפורסמת, היא החלטת ממשלה. החלטת ממשלה אפשר להעביר, אבל מצד שני גם קל לשנות אותה. והעצמאות של ות"ת הייתה מבוססת על החלטת ממשלה ועל מסורת, והמסורת הזו במשך השנים נשחקה.
בין היתר בגלל היעדר פיקוח מספיק על ות"ת, אז אמרו, נתנו עצמאות אולי קצת יותר מדי, והייתה בעיה, והיו איומים על האוטונומיה הזאת, חלק מיושבים כאן יודעים על החלטות שבמסגרת חוק ההסדרים מעט לעת אימו על האוטונומיה, אז האוטונומיה הזאת הייתה שבירה. מצד שני, עצמאות המל"ג, שבראשה עמד שר, גם היא הייתה נתונה לפרשנות של השר, האם השר הוא באמת, כמו שחלק מהשרים בחרו להתערב רק ברמת המדיניות, או הוא מנהל את המל"ג בפועל, כולל חתימה על כתבי מינוי של ועדות אקרדיטציה של גופים כאלה ואחרים. והדבר האחרון שבעיניי הוא גם חשוב, מערכת ההשכלה גבוהה, כפי שראיתם במצגת של מנואל, עברה שינויים מאוד מהותיים בשנים האחרונות, ואנחנו מאמינים שלמל"ג ות"ת הנוכחים לא היו הכלים המתאימים להתמודד עם אתגרי מערכת ההשכלה של המאה ה-21. ההתנהלות השוטפת הייתה התנהלות היסטורית מול המוסדות, והגיע הזמן לרענן גם את ההתרעננות, את ההתנהלות הזאת, וכמו שהשר אמר, הבסיס בשביל לבחון מחדש את צורת ההתנהלות זה מבנה, ולכן אנחנו מדברים כאן על תשתית. אז בואו נעבור לעיקר ההמלצות, אני מוכרחה להגיד, פתחתי את הארץ הבוקר וראיתי שלקחו לי את גורם ההפתעה, אבל אולי זה יעזור באמת להציג את הדברים בזמן הקצר שעומד לפנינו. כפי שאמרתי, אני אראה כאן רק את עיקר ההמלצות, אבל אני מתחננת לא להסתפק במצגת פאוורפוינט. אתם יודעים, פאוורפוינט, אחד הסכנות שלו זה שנתפסים לכותרות, אבל המילים כאן הן מאוד מאוד חשובות. לכן הדוח המלא הוא חשוב וצריך לקרוא אותו, כי ההמלצות גובשו בתהליך ארוך ומעמיק, הוא כלל הרבה מאוד התייעצויות, אנחנו פנינו בכל קורא לציבור הרחב, ובנינו פתרון שחלק מכם ימצאו בו אולי דברים שהם הציעו לוועדה, אבל היה כאן הדבקה של הרבה מאוד דברים. הוועדה חששה באמת מלעשות שינוי, כל שינוי הוא מעורר חששות, אבל הוועדה החליטה פה אחד כן ללכת למהלך רפורמטי ולהציע פתרון כולל ומלא, שיעוגן בחקיקה ולא להסתפק בשיפורים נקודתיים. זאת הייתה החלטה מאוד חשובה של הוועדה, כי לכאורה אפשר להגיד בואו נתקן אפסילון כאן, אפסילון שם, אבל הרעיון היה, זה ועדה שמוקמת אחת להרבה מאוד שנים, של אנשים שהקדישו לזה הרבה מאמץ, בואו נעשה את המאמץ ונציע דבר נכון. כפי שאמרתי, כל חברי הוועדה תרמו לדיונים, היה לנו מהלך אבולוציוני שלאט לאט התכנס לפתרון הזה. הפתרון הזה הוא מכלול מורכב, וכל חברי הוועדה עומדים מאחרי המכלול, למרות שבנקודות כאלה ואחרות בוודאי יכולות להיות וריאציות, והחלטנו כל אחד מאיתנו לוותר פה, לוותר שם, בשביל לקדם מהלך היסטורי של תיקון ועיגון המערכת. אני מדגישה שוב ושוב, בגלל המורכבות של הפתרון, הפתרון שאנחנו מציעים הוא תקף אך ורק כמכלול. אם יתחילו לפרק אותו ולקחת סעיף זה, סעיף זה, אנחנו חוזרים בנו מהתמיכה שלנו בפתרון. מאוד חשוב להבין את זה. הוועדה הייתה מודעת לסיכונים, וחלקכם יגידו, אתם הולכים לחקיקה, יודעים מה ייכנס, לא יודעים מה יצא, אבל בכל זאת אנחנו מאמינים שיש לנו הזדמנות היסטורית לנסות לבנות את המערכת. אנחנו חושבים שהשר, ובעזרתו נגיע גם לראש הממשלה ולשר האוצר, יתמכו במהלך, ועם תמיכה שלהם זה חלון הזדמנויות שאם עכשיו לא נתקן את המערכת, אז נשאר עם מערכת שבורה לדורות, והחלטנו כן ללכת על זה. וחבר הכנסת מצנה, כפי שאמרנו, אנחנו הולכים לדבר עם אבו מאזן, שאתה נשאר בקואליציה ובוועדת חינוך, יש לך אתגר למושב הסתם. שלב היישום של ההמלצות הוא יהיה שלב לא פשוט, אבל חברי הוועדה מגויסים אליו. מה העקרונות של השינוי המוצע? קודם כל, יש לנו פרק תיאורטי מאוד נרחב בדוח המלא, כי זה ברור שבעתיד יהיו שאלות מה כאן ומה שם, וחשבנו שהעיגון התיאורטי של אלמנטים כמו חופש אקדמי ולמה צריך אותו ומה גבולות הגזרה, הוא יהיה חלק אינטגרלי של הדוח שיעזור במקרים של פרשנות עתידית בשביל לדעת למה הכוונה. לכן הדוח מכיל כדרכם של דוחות אקדמיים חלק תיאורטי מאוד מאוד חשוב בינינו. אנחנו מדברים על הסדרה של משילות ההשכלה הגבוהה במבנה אחוד
ומוסדר, שנקראת הרשות להשכלה גבוהה, הרלג. ההמלצות מכילות הגדרות ברורות של סמכויות, כפיפויות, תהליכים, ממשקים וכולי. ההמלצות מדברות על תהליך מינוי מוסדר, שיהיה באמצעות ועדת איתור, אני אגיד על זה כמה מילים, בשביל למזער את האפשרות לפוליטיזציה במינויים, אבל מצד שני, הדוח מכיל בפירוש המלצות שמאפשרות לממשלה לעגן במדיניות ההשכלה הגבוהה, מדיניות לגיטימית, כמו למשל הדוגמה שהשר נתן, ערבים, חרדים ואחרים. בתוך המכלול יש איזונים ובלמים ויש קיבוע של האוטונומיה ההכרחית לקיומה של וסגסוגה של ההשכלה הגבוהה בחקיקה. אנחנו כן מדברים על מהלך מקיף של חקיקה. כל העקרונות המבניים האלה הם חשובים, כי אנחנו מקווים גם עקרונות של הפעילות של הרשות להשכלה גבוהה מול 66 או 77 מוסדות להשכלה גבוהה. ורשמתי כאן שלושה עקרונות שהוועדה דיברה עליהם לעניין הפעילות השוטפת. עקרון אחד זה כיבוד סעיף 15. הרבה פעמים שמעתי אני ואחרים ביקורת מראשי המוסדות, אתם רואים סעיף 15, עצמאות, אבל אתם מתערבים לנו באובר רגולציה. העיקרון שהוועדה מדברת עליו, רגולציה בהחלט כן, אבל רגולציה ממוקדת, לגיטימית. רגולציה להבטחת רמת ההשכלה הגבוהה, רגולציה להבטחת העצמאות של המוסדות, בשביל שהם יוכלו לקיים את העצמאות. הרגולציה צריכה להיות עניינית ולא רוחבית, אבל בד בבד עם אותה רגולציה ממוקדת, אנחנו מדברים על נורמות וכללי אתיקה. חברות וחברים, שותפים לדרך, מוסדות להשכלה גבוהה צריכים להוביל את החברה בישראל בעקרונות ובערכים כמו שוויון מגדרי, כמו פתיחות, כמו חופש דעה. הדברים האלה לא צריכים להיות בגלל שמישהו אומר לנו לעשות את זה, אלא בגלל מה שאנחנו, מוסדות להשכלה גבוהה ערכיים, ואנחנו לכן מדברים עליהם במונחים של נורמות, אתיקה, ולא במונחים של רגולציה. סיווג המוסדות, חברים, זאת סוגיה עדינה. היום יש לנו במערכת הרבה מאוד מוסדות מסוגים שונים. הוועדה אומרת ככלל שסיווג מוסדות מסוגים שונים ואו החלת כללים של מוסדות באופן המכיר בשונית ביניהם יהיה אך ורק על פי קריטריונים ברורים ושקופים. זאת אומרת, אין סיפורים היסטוריים, המוסד הזה היה ככה או המוסד הזה היה אחרת. סט ההחלטות שיצאו מהמל"ג בשנים האחרונות מדברים על קריטריונים. למוסד יש פריבילגיות או חובות כאלה ואחרות, אם הוא עומד בקריטריונים כאלה ואחרים. והנושא השלישי, כתבתי כאן מחויבות לשקיפות ואחריותיות. חופש אקדמי, אוטונומיה, בא יחד עם אחריות. ומוסדות להשכלה גבוהה שיש להם פריבילגיות, מחויבים גם בשקיפות ואחריותיות, accountability. העקרונות האלה כתובים בדוח הוועדה. אז על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על מערכת השכלה גבוהה שעכשיו היא תהיה רשות להשכלה גבוהה, גוף אחד, לא מה שהיה לנו קודם, שמעוגן בחקיקה. ובעצם האתגר היה, כפי שהוא מוגדר בכתב המינוי, שאותו גוף ביניים, הרלג, הרשות להשכלה גבוהה, שהוא בין הריבון לבין מערכת ההשכלה הגבוהה, הוא צריך לאפשר גם למוסדות להשכלה גבוהה וגם לריבון ליישם את מטרותיהם. ככל שהמטרות חופפות או למצער עולות בקנה אחד, אז אין בעיה, אבל לצערנו לא תמיד זה ככה המצב. כפי שאתם יודעים, מערכת ההשכלה הגבוהה, כל אחד מהמוסדות מחויבים ליצירת ידע, לשימורו, להנחלתו, למען הציבור לדורותיו, אבל המוסדות להשכלה גבוהה עומדים בראייה גלובלית, בשאיפה למצוינות בינלאומית. שמחתי לראות איתנו את חתן פרס לובן מייקל לויט, מדבר על מצוינות בינלאומית, ברוך הבא. ולעומת זה, הריבון בישראל, שחי מכספי משלמי המיסים בארץ, הוא מחויב למען הציבור בישראל. יש לנו לוקלי וגלובלי, וכאן לא תמיד זה עולה לחלוטין בקנה אחד. מערכת השכלה גבוהה, יציבה ואיכותית במונחים בינלאומיים, היא כמובן תשתית לאומית מאוד מאוד חשובה, ועל הרלג להבטיח את זה, אבל גם לאפשר להביא לידי ביטוי את מדיניות הריבון באמצעות מערכת ההשכלה גבוהה, בלי לפגוע במחויבויות האינרנטיות. ואיך עשינו את זה? ישבנו שעות רבות ובנינו איזונים ובנינו מערכת מאוד מורכבת, ואני אציג לכם את זה באמת בקצה המזלג. עיקרי ההמלצות לגבי אותו מבנה של הרשות להשכלה גבוהה, הרלג, למען האמת רשות זה נקבה, רלג אנחנו אומרים בזכר, אז יסלחו לי שומרי השפה העברית.
הרלג יהיה מוסד אחוד, מבנה אחד, ברור, עם ממשקים ברורים, לא אותו ביזור שהיה מלאג ותת, לא ברור מה המימור, הרשות להשכלה גבוהה הרלג, אבל הוא יהיה מורכב משלוש יחידות משנה. יחידת משנה אחת זה גוף שאנחנו קוראים לו המלאג, אבל לא להתבלבל, לכן כתבתי כאן המלאג החדש. המלאג החדש שתהיה, עדיין יקרא מועצה להשכלה גבוהה, הוא גוף שמופקד על קביעת מדיניות. מדיניות כוללת ברמת מקרו, הגוף הזה מופקד על כללי הרגולציה ועל ביקורת של תהליכי הביצוע. הביצוע יהיה בידי גוף שקראנו לו עכשיו ועם, ועד מנהל. הגוף הזה יהיה מופקד על ביצוע המדיניות על כל היבטיה, כולל תכנון ותקצוב, בדומה לוותת של היום. הוועם הוא במידה מסוימת ותת מורחב, כי הוא קיבל על עצמו את אחריות הביצוע הרוחבית על כל תפקידי הרשות להשכלה גבוהה. ויש לנו גוף חדש, אנחנו קוראים לו וה"ס, ועדה להסמכה. דרך אגב, אם למישהו יש שמות יותר טובים, אנחנו פתוחים להצעות, הם לא כל כך מוצלחים, אבל זה ההגדרה. התהליכים של האקרדיטציה, התהליכים המקצועיים הטהורים של לקבל הצעה לתוכנית לימודים ולראות אם היא עומדת ברמה האקדמית, הוצאו מתוך הפעילות השוטפת של המל"ג והות"ת או הוועם, וניתנו לידי גוף אוטונומי מקצועי שזה יהיה תפקידו תחת המבנה החדש. כאמור, הרל"ג תפעל באוטונומיה שתהיה מעוגנת בחוק, אשר אינה חיונית לפריחת המחקר וההוראה ולביצור החופש האקדמי, ובפרט בחוק יועגן מעמדו של הוועם כחיץ בין הממשלה למוסדות בנושאי תכנון ותקצוב, מה שהיה היום בהחלטה 666 יעבור לחקיקה. לממשלה, חברים וחברות, וכאן יש סוג של טרייד-אוף, סוג של תשלום עבור העצמאות, לממשלה תהיה יכולת השפעה בקביעת מדיניות ההשכלה הגבוהה, הן באמצעות שר החינוך והן באמצעות שני נציגי ממשלה, תכף אני אפרט יותר, שיהיו חברים במל"ג, בגוף שקובע מדיניות. וגם קיבלנו בדוח ממשקים ותהליכי התייעצות קבועים בין הוועם לבין הממשלה, תהליכים שהיום נעשים בצורה לא פורמלית, אבל כן קיבלנו אותם בצורה פורמלית. כפי שאמרתי, נושא האקרדיטציה הוצא ממל"ג, מאותו גוף מדיניות, והוא ניתן בידי ועדה מקצועית אוטונומית, שמורכבת אך ורק מאנשי אקדמיה. כמו שעכשיו לרשות הרל"ג יעמוד מערך מנהלי מקצועי, אנחנו קוראים לו המנהל, שהוא זה שיעזור לה לסייע, לקיים את כל המשימות. ונקודה מאוד חשובה זה נושא המינויים. המינויים של החברים בשלושת הגופים הנ"ל ושל בעלי התפקידים המרכזיים יהיו באמצעות ועדות איתור מול קריטריונים מאוד מאוד מוגדרים של כשירות. ועדת האיתור תהיה מוסמכת גם על המינויים אבל גם על האיזונים. למשל, כמו שכתוב היום בחוק המל"ג, חברי המל"ג צריכים לייצג את סוגי המוסדות השונים שקיימים במערכת. אנחנו לא קראנו למילה לייצג, כי האמירה היא שזה צריך יותר נכון לשקף. הם לא מייצגים מוסד זה או אחר, אלא משקפים את מגוון המוסדות. וועדת האיתור תצטרך לבחון שאכן ההרכב שהיא מציעה משקף את מגוון המוסדות בגופים השונים. האישור יינתן לגוף שממנה כמקשה אחת, והגוף שממנה יוכל או לקבל או להחזיר חזרה, אבל לא יוכל להחליף אדם זה או אחר בתוך המקשה. אז איך זה נראה בסופו של דבר? הנה השקף המסכם. הרשות להשכלה גבוהה מורכבת כאמור משלושה גופים. המל"ג, שבאופי שלו הוא גוף ציבורי, התפקיד העיקרי שלו זה קביעת מדיניות, הוא ממנה גם את הגופים האלה, הוא מקבל דיווחים והוא גוף מבקר. שימו לב, שמתי כאן קו אדום, כפי שאמרה נאוה בן צבי, הכימאית שבוועדה, זאת ממברנה חדירה למחצה. המדיניות יורדת ממנה למטה ומלמעלה עולים דוחות הביצוע של הגופים השונים. אז המל"ג הוא הגוף הציבורי שההרכב שלו על קוצו של יוד כתוב כאן, סך הכל יהיו 21 חברים במל"ג, 12 מתוכם אקדמאים,
כלומר רוב לאנשי האקדמיה, אבל רוב שביר אם אתם רוצים. 9 אחרים הם נציגי ציבור, בהם השר ועוד 2 בכירים, פקידי ממשלה, סיביל סרווינס, אחד הראש או המשנה של אגף התקציבים באוצר, והשני יו"ר המועצה הלאומית לכלכלה. כמו היום יהיו גם 2 סטודנטים, והיתר נציגי ציבור, כלכלנים ואחרים, בעלי קשירות מאוד מאוד מוגדרת. כאמור, זה גוף שהתפקיד שלו זה קביעת מדיניות וכללים. במקרו יש בדוח אמירה מאוד ברורה מהי מדיניות. תמיד קיימת סכנה שהכל הופך למדיניות, הדוח כן מגדיר. וכל סמכויות הביצוע נתונות בידי הוועם, הוועד המנהל, כשלצידו מונח גוף מקצועי שבעצם הביצוע עדיין הוא על הוועם, אבל הוועס, אותה ועדת אקרדיטציה, היא ועדה מקצועית אקדמית שהתפקיד שלה, אם בעזרת ועדות משנה ואם בעצמה, לאשר את האקרדיטציה. ואנחנו מדברים גם פעם ראשונה על מהלך של ריאקרדיטציה. אקרדיטציה לא תהיה לעד, אלא תיבחן מעת לעת, זה יעשה על ידי הוועדה הזאת. הוועם, שהוא הליבה הביצועית של הרלאג, יהיה גוף גדול יותר מהוות"ת של היום, גוף שמורכב מ9 חברים, יושב ראש ועוד 8. השמונה האלה יהיו 5 אקדמיים ועוד 3 נציגי ציבור, וכל מערך הרלאג הזה יתמך על ידי מנכ״ל וצוות מקצועי שיתמוך בו. אז אלו עיקרי הדברים. כפי שאמרתי, ועדת האיתור היא מאוד מאוד חשובה. יש כאן ועדת איתור של 5 אנשים, שהיא תהיה ועדה קבועה. יושב ראש ועדת האיתור יהיה שופט בית משפט עליון שיבחר על ידי נשיא בית המשפט העליון. יהיה נציג ציבור אחד שימנה אותו שר החינוך. נשיא האקדמיה הישראלית למדעים, רותי, אם את לא יודעת, יש לך תפקיד חדש, ראיתי אותה בקהל, הנה אישה. יהיה אקס אופיציו בתוך ועדת האיתור. יהיו 2 אנשי אקדמיה, איש אקדמיה אחד שהוגדר יהיה איש אקדמיה אחד שהוגדר כבעל מעמד אקדמי בכיר במיוחד, והוגדר למשל כאחד מזוכי פרסים יוקרתיים שהמל"ג יבחר אותו, ועוד חבר מל"ג ותיק, מי שכיהן הרבה שנים או שמכהן כרגע, כמישהו שמכיר את הצרכים בעצם של המערכת, גם אותו יבחר המל"ג. אז ההרכב הזה זה ועדה קבועה שהיא תבחר את החברים לגופים האחרים. בעלי תפקידים, המל"ג, גוף המדיניות, המל"ג החדש, היושב ראש יהיה שר החינוך, הוא מביא מדיניות של הממשלה, אבל סגן יושב ראש המל"ג יהיה שופט עליון בדימוס, כמו שהיה עד שנת 2000, הוא יהיה מוביל השוטף של פעילות המל"ג. בתוך המל"ג יהיו גם יו"ר ועם וגם חבר נוסף מהוועם, הם יהיו חברים במל"ג. הגוף הביצועי, זה שמתחת לממברנה החדירה למחצה, יכיל את יו"ר ועם, יו"ר והס והמנכ"ל. ליודע חן בינינו, מישהו אמר שזה נראה קצת הראשי תיבות האלה מצחיקים, אבל זה מודל נמר, מודל של נשיא, מנכ"ל, רקטור, שקיים באוניברסיטאות ואנחנו מכירים אותו. זאת הכוונה לעניין הגוף הביצועי. יש לי כאן עוד 2 שקפים שמתייחסים לבקרה ולדיווח, הם מאוד מפורטים, יש לי 2.5 דקות, אז אני לא אכנס לפירוט שלהם, אבל אני רוצה לסיים את המצגת בסיכום תודות ובקשות. אז קודם כל אני אחזור לבקשה, חכו לדוח המלא, הדוח המלא טרם הוגש, הגשנו את עיקרי ההמלצות, הדוח המלא בתהליך כתיבה, אבל הוא מאוד חשוב, אנחנו רואים בזה מכלול, וצריכים באמת להיזהר מלהסתכל רק על אנקדוטות, יש כאן אמירה מאוד רוחבית ומלאה. אני רוצה להודות באופן אישי גם לשר, שר החינוך, שבאמת תמך בנו לאורך כל הדרך, התעניין, אבל לא התערב כמו שצריך. עם השרים האחרים, גם שר האוצר וגם ראש הממשלה, לא נפגשנו, הם חתומים על כתב המינוי, אבל הוא העביר את המסרים מהם, ואנחנו מאוד מודים להם על האמון. אני רוצה באופן אישי להודות לחברי וחברות הוועדה שבאמת השקיעו, אתם לא מעלים על דעתכם כמה. אני רוצה להודות למרכז הוועדה, עורך דין נדב שמיר, שתכף יעלה הנה. היו בוועדה גם משקיפים לפי כתב המינוי, היו תומכים, חברים וחברות, הישיבות נעשו בבניין ברחוב ז'בוטינסקי 43 של מל"ג ות"ת, ועובדי מל"ג ות"ת דאגו לנו גם
ירקות לחתוך אותם וגם לדאוג לקיבוץ, זה לא פשוט, ישיבות של 10 שעות וכולי, קיבלנו תמיכה מצוינת ואני רוצה באופן אישי להודות. הרבה מאוד חברים, אנחנו נסענו בכל קורא פומבי וקיבלנו 22 חוות דעת, הזמנו אנשים להופיע לפני הוועדה, היו אחרים, יושבי ראש ות"ת לשעבר, שרים וכולי שהופיעו לפנינו. אתם תמצאו בדוח דברים מהרבה מאוד גורמים, אנחנו החכמנו מכולם, למדנו, הפנמנו. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה, והכנסתי כאן 3 תמונות, כפי שנאמר, הייתי נשיאת האוניברסיטה הפתוחה עד לפני חצי שנה בערך, אז מהטקס האחרון, אז אתם רואים, אנחנו צריכים לזכור בשביל מי אנחנו עובדים כאן, אז כאן יש בוגר חרדי, יש בוגרת ערבייה, אבל בעיקר אני אוהבת את הבחור הזה שמרים יד כזה ואומר, יש, הצלחתי, אז בשבילם אנחנו כאן, תודה רבה לכולם.